אני שון קיוזיק, אני בונה דגמים באולפני בלו סקאי. אני לוקח את הציור של מעצב הדמות, אחרי שקיבל את אישור הבמאי כמובן, ואני בונה את הדמות מחומר, ומקבל דבר כזה. עכשיו מה שנעשה, אנחנו ניקח את החומר הזה ונבנה ממנו דמות מאוד חמודה. משהו כזה. אתם תוכלו להשיג את כל הדברים האלה בחנות תחביבים. זה חומר, חוט תיל וכלי פיסול. ילדים, אתם תוכלו להשתמש גם במקל של ארטיק, או בחפית, או בכל כלי שעוזר לכם לשחק קצת בחומר. יש חומר כזה שמיוחד לפסלים, אבל אפשר להשתמש גם בפלסטלינה, או בבצק, או בכל חומר אחר שמוכרים בחנות התחביבים. עכשיו, מתחילים ככה. לוקחים חתיכת תיל, ומציבים אותה על הבסיס. מקבלים מתלה מעילים קטן. זה בסיס טוב, אבל אפשר להשתמש בכל דבר. ואז ננסה לבנות את הצורה הבסיסית של סיד. הוא דומה לבובת גרב, יש לו צוואר דק וראש גדול. היי! עכשיו מתחילים להשתמש בכלים. סכין פלסטיק או מקל ארטיק. לי, אתם רואים, יש כלי ממתכת. זה הכלי האהוב עליי. לפעמים גם אני דוחף אותו לטוסיק. עכשיו מתחילים להשתמש בכלים. סכין פלסטיק או מקל ארטיק. לי, אתם רואים, יש כלי ממתכת. זה הכלי האהוב עליי. לפעמים גם אני דוחף אותו לטוסיק.